נשים, מה קורה? אני מיכל, וזאת סיוון אחותי, והסרטון הזה מוקדש לתחרות של אשלי, שזאת AWB מייקאפ, ולקים. היום אני אאפר את סיוון, זה חלק מהתחרות. צופה בסרטונים של אשלי כבר המון המון זמן, אני ראיתי את כל הסרטונים שלה, וכן, היא מאפרת מקצועית, אז לגמרי כדאי לכם לבדוק אותה. אני אשים לכם קישור למטה בקופסת המידע. בואו נתחיל בעצם. פה יש לי את כל האיפור שאני אשתמש בו, ופה כל הנברשות והכל. יש לסיוון שפתיים יבשות, אז נשים לה כאילו, זה שפתון של לייף, אז נשים לה טיפה מהשפתון כדי ש... הם לא יהיו יבשות, יקבלו טיפה לחות. אין לי קונסילר, אז אני אשתמש במקום זה במייקאפ. עכשיו, בגלל שהיא רק בת 12 והאור שלה מאוד צעיר, אז היא לא צריכה מייקאפ. יש לה אור מושלם, מה שלי לא היה בגילה, הלוואי והיה לי. המייקאפ הזה זה של קולור מאץ. אני אשים רק במקום אחד, שיש לה טיפה, איזה פצע אחד קטן. אני אוהבת למרוח מייקאפ עם האצבעות. זה פודרה, אני אקבע את זה, זה של מדינה מילאנו. כן. שזה יעבור על הכל. זה מברשת של אלף. זה מברשת פרופשנל טוטל פייס בראש. לכל הפנים מילאנו. יש לי פה צללית קרם עמידה במים 01, זה צבע חום כזה, מאוד יפה. זה של ביוטיקר, ואני מאוד אוהבת את זה בתור פריימר, בתור צללית רגילה זה לא עמיד, כאילו זה לא נשאר הרבה זמן, אבל בתור פריימר זה ממש ממש טוב. טוב, ובעין השנייה. אני, סיוון כעיקרון לא מתאפרת ביום יום, אני לפעמים, ממש לפעמים, מאפרת אותה לאירועים, אבל בצורה מאוד טבעית. היום אני אאפר אותה קצת יותר, כי זה בשביל תחרות, ואני רוצה שזה יהיה בולט טיפה. אני אשתמש בפלטה של קרליין, זה מספר 38. יש פה כל מיני צלליות, כן. אז אני אקח את הצבע שדומה לצללית קרם, זה צבע חום כזה, זה מברשת של ביוטיקר, C135. אז בואו ניקח ונשים. זה, כמו שאמרתי, מאוד טבעי וגם מחמילה, לא חשבתי שזה כל כך יחמילה, על כל האף שלה. אני אקח עוד מברשת, מברשת טשטוש, זה של גם ביוטיקר, K21, ואני אקח את ה... צללית החומה יותר, חומה קהה כזאת, ואני אשים לה את זה בצד, בשקע נראה לי קוראים לזה, אני נותן יותר עומק. מברשת גם של ביוטיקר, S232, ואני אשים לה טיפה לבן בתחילת העין. כן, זה עצמי עיניים יופי. שזה טיפה יעיר לה את זה. אני יותר טובה בלאפר את עצמי מאשר אחרים, אז תסלחו לי. יש פה עיפרון לבן. אני לא רוצה לתת לה מראה דרמטי, כי היא מאוד צעירה. אז אני בעצם אשים לה עיפרון לבן, שזה יעיר לה את הפנים, וזה יעשה אשליה כאילו היא ערה. אז בואו נשים לך טיפה. וגם זה של ביוטיקר, אייליינר של פרו ביוטי, צד שני, אני תמיד גרועה בצד השני. בוא נתפלל. וואי, איך אני עושה את זה. אני צריכה טיפה לתקן, אז אני אקח צמרון קטן, כי עשיתי לה פה, ופה אני אתקן. טוב, עשיתי לה טיפה על אף. גם בסרטון של אשלי, אז קים עשתה טיפה על האף, אז לא משנה, אני אתקן את זה. נראה לי שקים עשתה יותר טוב ממני, אני לא טובה בזה.
עכשיו אני אשים לך מסקרה של ג'ייד. אני במקרה שמה לב שכל המוצרים כאן לא נוסו על בעלי חיים. אני לא רוצה שהריסים שלה יהיו גדולות מדי, אז זאת מסקרה מאוד עדינה, הם בסך הכל יגדילו אותה טיפה ויעשו את הריסים גדולים. ויעשו את הריסים יותר צבע שחור. אה יופי, את עצמיני, כל הכבוד. והנה, נראה לי שעם העיניים סיימנו. אז בוא נסרק לה טיפה את הגבות עם עיפרון מקצועי של ביוטי קר. רק שסתם שיהיו מסורקות כאלה. עכשיו אני אשתמש בברונזר של איך לא ביוטי קר. זה מברשת של ביוטי קר ו-C313. אז אני רוצה לעשות לה הצללה, אבל מאוד טבעית, שזה טיפה ישזף לה את האור, למרות שסיוון יש לה אור שזוף. הלוואי והיה לי צבע אור כמו שלה. אז אני שמה. יופי. טיפה למעלה, פה בחלק הזה. זה דרך אגב ברונזר מספר 01. כן. עכשיו אני אשים באודם, שזה בצבע קוראלי ורדרד כזה. זה של NYC. וזה 425 The Red Hoats. יש בצד השני גם אדום, אבל אנחנו נשתמש רק בוורוד. אז כן, אני אשים לה טיפה. כן, זה מחול. זה בישראל אין את NYC, אז אפשר להזמין את זה מ-eBay, אני יודעת שיש ב-eBay. וסופט קיס, צבע ורדרד, אבל זה יוצא על השפתיים שקוף. זה של אלין. אז זה מאוד טבעי ויפה, אז כן, אני אשים לה את זה. תעשי ככה? מצוין. עם אותה מברשת של ביוטי קר, נשים את הסומק, צבע קוראלי כזה, כדי שזה יתאים לשפתיים שלה. אז נשים טיפה ככה, כאילו תחייכי. מצוין. וזהו, עכשיו אני אראה לכם את איך זה בעצם יצא מקרוב. אז הנה בעצם, תחייכי, יופי, תעצמי עיניים. והנה הלוק, כשהעיניים שלה סגורות, והשפתיים, ומה שיש על הלחיים רואים כאן במצלמה, לא רואים. מקווה שנהניתם מהסרטון, וזהו. אז אני אשים לכם את כל הכישורים לתחרות ולערוץ של אשלי למטה. אז ביי!